בבקשה? צהריים טובים, נכון, עברנו את 12. שכחתי בעברותיי לשים את השיקופית של הטלפונים. אז אם ככה אני מזכיר כולם בבקשה לחבר את הטלפונים כדי שנוכל לקיים את ההרצאה בצורה סדירה וללא הפרעות. אז תחברו בבקשה את הטלפונים, נותן עוד 10 שניות לעניין הזה. בבקשה? אין לי תמונה מהכתב העברי של אותו זמן. טוב, גבירותיי ורבותיי, ההרצאה היום עוסקת בחיבור ההיסטוריה, יהודה בסוף המאה השביעית. כשאני עוסק בכתיבת הספרים של לקהל עם חברי הטוב ניל סילברמן, הוא לימד אותי, כאחד שיודע לכתוב ספרים מן הסוג הזה, אני לא יודע, הוא יודע היטב, לימד אותי שמגיע הרגע שצריך מה שהוא קורא להתכונן לנחיתה. צריך להתחיל להתכונן לנחיתה. ואנחנו עכשיו מתחילים לעשות את ההכנות לנחיתה. למעשה היום ובשבוע הבא, כלומר אני אנסה היום ובשבוע הבא לחבר את כל הקצוות יחד ולהציג איזו השקפה לגבי חיבור חלק ניכר מן הטקסטים המקראיים, כמובן בהקשר לארכיאולוגיה. תוך כדי כך, לפחות היום, אני גם אחזור קצת על דברים שנאמרו במהלך ההרצאות, במהלך הסמסטר הזה, וכפי שאתם יודעים, בשבוע הבא נדבר על התקופה שלאחר החורבן. ובכן, היום עוסקים בחיבור ההיסטוריה. ובכן, בואו נקרא קצת יחד וניכנס לאווירה לגבי המאורעות שהתחוללו ביהודה בסוף המאה השביעית. בפגישה הקודמת דיברנו על ימי מנשה בעצם. ומימי מנשה, שמלך 55 שנה, משנת 998 לפני הספירה ועד סוף שנות ה-40 של המאה השביעית. ובכן, דיברנו על השגשוג הגדול ביהודה בימיו, על שליטה מוחלטת של ההשקפה שתמכה בשיתוף פעולה עם אשור. זכרו בבקשה שכשמנשה מת, מן הסתם בשיבה טובה, אשור עדיין הייתה מעצמת העולם הגדולה, שאיש לא פיקפק ביכולתה להמשיך ולשלוט עוד מאות שנים בכל המרחב, כולל בלבנט. כמובן, ההשקפה הזו התמוטטה גם כן במהלך השנים שבאו לאחר מותו של מנשה. ואנחנו גם דיברנו קצת על כך שימי מנשה, לפי דעתי, במידה זכרת, אפשר לקרוך אותם יחדיו עם התיאורים, חלק מהתיאורים המקראיים על השגשוג הגדול כתוצאה מסחר בינלאומי בתקופת הממלכה המאוחדת, כלומר בימי, לפי השקפת המחברים, בימי ראשית הדינסטיה של בית דוד בירושלים. ובכן, מה קרה לאחר מכן? מנשה מת, ואז עלה בנו עמון לשלטון. ובואו נקרא את הקטע הזה ועוד אחדים היום כדי להיכנס לאווירה. בין 22 שנה עמון במולכו, ושתיים שנים מלך בירושלים, ושם אמו משולמת בת חרוץ מן יוטבה. אתם זוכרים שהמשולמת בת חרוץ מן יוטבה, יש הטוענים שהיא הייתה אשתו של מנשה כמובן. יש הטוענים שהיא הייתה אריה. והיה שרה בעיני אדוני כאשר עשה מנשה אביו. וילך בכל הדרך אשר הלך אביו, ויעבוד את הגילולים אשר עבד אביו. וישלחו להם, ויעזוב את אדוני אלוהי אבותיו, ולא הלך בדרך אדוני. ויקשרו עבדי עמון עליו, וימיתו את המלך בביתו. היה קו, הייתה הפיכה. וימיתו את המלך בביתו, רצחו אותו. ויח עם הארץ את כל הקושרים על המלך עמון. וימליכו עם הארץ את יהושיהו ובנו תחתיו. ויתר דברי עמון אשר עשה, הלוא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי יהודה וכו' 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 וכו'. וימלוך יהושיהו בנו תחתיו. בן 8 שנה, יהושיהו במולכו, ו31 שנה מלך בירושלים, בשם אמו ידידה בת עדיה מבוצקת, אמו באה מן השפלה. ויעשה ישר בעיני אדוני וילך בכל דרך דוד אביו, לא שר ימין ושמאל. עכשיו, הפרשה הזו היא פרשה מאוד מאוד עמומה ולא ברורה, וחוקרי מקרא והיסטוריונים ניסו לפענח אותה,
בדרכים שונות ומשונות, לפי דעתי ללא הצלחה יתרה, משום שיש כאן מרכיבים רבים מדי חסרים ונעלמים. למשל, יש ויכוח גדול מיהו עם הארץ. אנחנו היום משתמשים בביטוי עם הארץ, ולפעמים בהגיה עם הרץ, כן? בתור כינוי לבור, אחד שלא יודע כלום, שאין לו שום השכלה. אבל ככל הנראה, עם הארץ זה לא, זה לא המושג שמשתמש בו הסופר המקראי. כאן יש שיבוש בעברית המודרנית לגבי הסופר המקראי. מקובל על רוב החוקרים שעם הארץ זה דווקא חלקים של האריסטוקרטיה של יהודה, כן? לפחות במאה השביעית לפני הספירה. אבל לא לגמרי ברור מה קרה שם. מה שכן ברור מתוך התיאור הזה, שהיו זעזועים בירושלים, והזעזועים האלה בעצם מרגישים אותם עוד לפני כן. בעצם אפשר להרגיש אותם כבר, ברגע שאשור נכנסת לתמונה, מתחילים הזעזועים האלה, שתיארתי לכם אותם בשיעורים הקודמים, בפגישות הקודמות, כלומר, אחז והקואופרציה, חזקיהו והמרד, מנשה בחזרה לדרך של שיתוף פעולה, והנה קורה מה שקורה, המון עולה, מתוך כך שהמחבר מגנה אותו בצורה כל כך חזקה, סביר להניח שהוא היה, המשיך ללכת בקו של מנשה, כי אחרת לא היה מגנה אותו כך. סביר להניח שהוא המשיך בקו הבינלאומיות ושיתוף הפעולה בשנתיים שהוא שלט. הלך בדרכו של אביו, ואז, כן, הייתה מרידה בירושלים, הוא נרצח. מי רצח אותו? שאלה קשה מאוד. בכל אופן, עם הארץ קם, כן, והמית את נושרים על המון, והם המליכו את יאשיהו. אפשר לפרש את זה בכל מיני דרכים. יכול להיות שהדרך הפשוטה ביותר לפרש את זה, זה לומר שהמיתו את הקושרים על המון, והמליכו את יאשיהו, עם הארץ, האריסטוקרטיה, הכפרית אולי אפילו, הקרקעית, אולי מתוך מחשבה שיאשיהו ימשיך ללכת בדרך הזו של מנשה והמון. אבל כמו שתראו, מה שקרה לאחר מכן לא היה זה, אבל אני חוזר ואומר, הדברים האלה לא לגמרי ברורים. אבל עברו כמה שנים, יאשיהו עלה ילד בן 8, וברור לחלוטין שבשנים הראשונות לפחות, אם גם מאוחר יותר, היהודה והמדיניות היומיומית והקשרים הבינלאומיים, כל הדברים האלה נשלטו על ידי הקבוצה שסבבה את יאשיהו, כי ילד בן 8 כמובן לא מכריע, היו בוודאי עוצרים שניהלו את ענייני המדינה מסביבו. אחדים מהם אולי אפשר לשער מי הם היו. אבל אנחנו קוראים אחר כך דבר כזה, שימו לב, וכאן מתחילה הדרמה הגדולה באמת. והיא ב-18 שנה למלך, כלומר הוא עכשיו בן 26, עברו 18 שנה. אנחנו נמצאים עכשיו בשנת 622 לפני הספירה, 21-22 לפני הספירה. הוא עלה לשלטון בשנת 639 בערך, ואנחנו עכשיו בשנת 622-21 לפני הספירה. והיא ב-18 שנה למלך, יאשיהו, שלח המלך את שפן בן הצליהו, בן משולם, הסופר, בית אדוני, למור, עלה אל חלקיהו הכהן הגדול, ויתם את הכסף, המובא בית אדוני, אשר אספו שומרי הסף מאת העם, ויתנוהו על יד עושי המלאכה, המופקדים בבית אדוני, ויתנו אותו לעושי המלאכה אשר בבית אדוני, לחזק בדק הבית. לחזק בדק הבית. אגב, גם בדק בית זה הביטוי שאנחנו משתמשים בו היום, הוא לא מדויק לעומת הביטויים האלה של המקרא. לא בדיוק אותו מושג. ויאמר חלקיהו הכהן הגדול על שפן הסופר. שימו לב, פתאום, לפתע פתאום, ספר התורה מצאתי. הוא הלך לעשות שם תיקונים ושיפוצים במקדש, והוא חוזר, כן, חלקיהו הכהן הגדול אל שפן הסופר, ואומר לו, תשמע, מצאתי ספר תורה בבית אדוני. ויתן חלקיהו את הספר אל שפן, ויקראו, ושפן הסופר אל המלך. וישב את המלך, בא אליו וישב אצלו ודיבר, כן, דיבר איתו. וישב אותו דבר, ויאמר, התיחו עבדיך את הכסף הנמצא בבית, ויתנו על יד הסלחה מופקדים לבית אדוני. ויגד שפן הסופר למלך לאמור, ספר נתן לי חלקיה הכהן, ויקראו שפן לפני המלך. ויהי כשמוע המלך את דברי ספר התורה, ויקרא את בגדיו. כלומר, חטף, קיבל הלם. הנה הסיפור. שלח יאשיהו לעשות שיפוץ בבית המקדש, חוזר הכהן הגדול אל הסופר, אומר, מצאתי ספר, ספר התורה. פותחים את הספר וקוראים, והולכים וקוראים מה שכתוב בספר למלך, והמלך נכנס להלם ממה שכתוב. כן? כי מסתבר לו שיהודה לא הולכת
בדרך שמצווה עליה ספר התורה הזה. וישלח המלך בלבן משמאל, וישלח המלך, אתם רואים גם בתמונה, כן, קוראים לפניו את הספר. וישלח המלך ויאספו אליו כל זקני יהודה וירושלים. והיה על המלך בית אדוני וכל איש יהודה וכל יושבי ירושלים איתו, והכהנים והנביאים וכל העם למקטון ועד גדול. ויקרא באוזניהם את כל דברי ספר הברית, כאן אומר זה מכונה ספר הברית, הנמצא בבית אדוני. ויעמוד המלך על העמוד ויכרות את הברית לפני אדוני, ללכת אחר אדוני שמו מצוותיו ואת תעדותיו ואת חוקותיו בכל לב ובכל נפש, להקים את דברי הברית הזאת, הכתובים על ספר הזה. ויעמוד כל העם בברית. כלומר, יאשיהו מכנס בירושלים את כל העם על כל חלקיו, ושוב, ומחזיר אותם אל דרך הישר, מבחינה זאת שאומר להם, תראו, הנה ספר התורה, אנחנו צריכים לחדש את הברית. והם כולם מחדשים שם את הברית. ובעקבות המהלך הזה מתחילה הרפורמה הגדולה שמתוארת במלכים ב' כ' ג', שכל כולה שבירה ושריפה וחיסול וניקוי כל השרצים והגילולים והתועבות שנעשו לפני כן בירושלים. ויצב המלך את חלקיהו הכהן הגדול ואת כהני המשנה ואת שומרי הסף להוציא מאחד אדוני את כל הכלים עשויים לבעל ולאשרה ולכל צבא השמיים. וישרפה מחוץ לירושלים בשדמות קדרון, ונשא את הפרם בית אל והשבית את הכמרים אשר נתנו מלכי יהודה, ויקטר בבמות בערי יהודה ומסיבי ירושלים, ואת המקטרים לבעל, לשמש ולירח ולמזלות ולכל צבא מים. ויוצא את האשרה מבית אדוני מחוץ לירושלים אל נחל קדרון וישרוף וכו'. כן? ויתוץ את בתי הקדשים אשר בבית אדוני. ויבא את כל הכהנים מערי יהודה, ויטמע את הבמות אשר כיתרו שם הכהנים מגבע עד באר שבע. וטימע את התופת אשר בגיא בן הינום, לבלתי להעביר איש את בנו ואת ביתו באש למולך. וישבת את הסוסים אשר נתנו מלכי יהודה לשמש מבוא בית אדוני, אל לשכת נתן המלך וכו'. ואת מרבות השמש שרף באש, ואת המזבחות, כן, אשר עשו מלכי יהודה וכו' וכו', נתץ המלך. וכך זה נמשך ונמשך ונמשך, הרפורמה הגדולה. ואת הבמות אשר הפני ירושלים, אשר מימין להר המשחית, אשר בנה שלמה, מלך ישראל, להשתורת, שיקוץ צידונים, ולחמוש, שיקוץ מואב. מכאן אתם מבינים מיד את הפרק ההוא שקראנו בשבוע שעבר, מאיפה הוא בא. כן, זו אותה שפה ואותה לשון כמובן. ולמלקום תועבת בני המון, תימי המלך, ושיבר את המצבות, ויכרות את העשירים, וימלא את מקומם עצדם. וגם את המזבח אשר בבית אל, עוד נדבר על זה, הבמה אשר עשה ירובעם, ודיברנו גם, כן, גם אותו הרס. וגם את כל בתי הבמות, זה מאוד מעניין, וגם את כל בתי הבמות אשר בערי שומרון, על זה יש ויכוחים גדולים למה הוא מתכוון, אשר עשו מלכי ישראל להכעיס, הסיר יאשיהו. ויעש להם ככל המעשים אשר עשה בבית אל. ויזבח את כל כהני הבמות אשר שם על המזבחות, הרג אותם על המזבח. וישרוף את עצמות הדם עליהם. וישוב ירושלים. כלומר, מתחילה פעולה עצומה של רפורמה שמשמידה לפי הלור הזה את כל הסימנים למה שמורטון סמית, כמו שסיפרתי לכם בשבוע שעבר, קינה בשעתו הפולחן הסינקרטיסטי. כלומר, אותה השקפה שאמרה שאפשר לעבוד את כל האלים וגם את אלוהי ישראל, אולי אפילו כאל הראשי של הפנתיאון, אבל זה לא מונע את עבודת האלוהים האחרים והאלילים האחרים מכל הכיוונים ומכל שכני ישראל. את כל זה ואת כל הבמות הוא מנתץ ומשמיד, לפי הטקסט. ולבסוף, חגיגה גדולה בירושלים, כן, טוב, ויצב המלך את כל העם לאמור, עשו פסח לאדוני אלוהיכם ככתוב על ספר הברית הזה. כי לא נעשה כפסח הזה מימי השופטים אשר שפטו את ישראל, וכל ימי מלכי ישראל ומלכי יהודה. כי אם ב-18 שנה למלך יאשיהו נעשה הפסח הזה לאדוני בירושלים. כאן יש אמירה מאוד חמורה מבחינת הסופר, הוא אומר, תראו, וזה מחזיר אותנו לעניין הזה של הרצון למלוכה וכולי, הוא אומר ככה, בימי השופטים עשו פסח, אחר מכן זה נפסק, וכל המלכים כולם, כולל הטובים שבהם, לא עשו פסח כזה בירושלים. והנה יאשיהו ממלא את הציווי של הספר, ספר הברית, ספר התורה, וחוגג את הפסח בירושלים. ובכן, מתחילה כאן בעצם התיאור של ימי יאשיהו, כשאתם קוראים אותו בספר מלכים,
בחלקים המתקדמים של ספר מלאכים ב', הוא כמעט כולו בעניין הזה. קשה מאוד למצוא שם איזה שהם רמזים למה קרה, הוא שלט 31 שנה, כן? ושאין מאוד למצוא מה קרה במהלך שלטונו של יאשיהו, כי כל הטקסט עוסק רק ברפורמה. ועוד מעט נראה, נכניס את הארכיאולוגיה לתמונה, ונראה שהתמונה היא לא כל כך ברורה ופשוטה, כמו שהיא נראית כאן, כן? בטקסט. אבל קשה מאוד לשחזר את הדברים האחרים ואת המצב הבינלאומי מסביב, כי כאן המחבר עובר לחלוטין לתחום התיאולוגיה. ובעצם הוא מזניח את החלקים, אם תרצו, ההיסטוריים האחרים, שהרבה פעמים כן מכניס אותם. אתם זוכרים, הוא מדבר אפילו על מלכים ישראלים צפוניים, כמו ירובעם השני, אז הוא מספר שהוא נלחם פה והוא נלחם שם. מדברים על חזקיהו, אז אמנם בקשר תיאולוגי מספרים על מסע סנחריב, כן? ועוד כהנה וכהנה, אפילו על אחז או אחרים. או על מלכים קדומים יותר, כמו יהושפט ואחרים. כאן כלום, זה הכל מתרכז בעניין הדתי, בעניין התיאולוגי. עד שזה מגיע לסוף. ועד הסוף הוא מאוד חשוב, ואנחנו נשים עליו דגש חזק כבר היום, לקראת אולי סוף ההרצאה. עד שיושיהו מגיע לסוף דרגו, בגיל צעיר יחסית, ואנחנו מתוך המסופר, מתוך מה שגם לא מסופר, יותר לא מסופר מן המסופר, צריכים לנסות להבין מה קרה. כי מה שקרה זה דבר מאוד דרמטי. וצריך לנסות להבין מה קרה. ובכן, בגיל 39, לאחר שהוא שולט 31 שנה, הוא עלה לשלטון בגיל 8, מתרחש משהו במגידו. ויש לנו שתי עדויות במקרא על מה שמתרחש שם. עדות אחת, אני מתחיל איתה כאן בספר דברי הימים, ועדות שנייה בספר מלכים. והעדויות האלה סותרות. ואנחנו, החוקרים, צריכים לקחת החלטה עם איזה עדות אנחנו הולכים. עכשיו, ספר דברי הימים אומר כך, שתי גרסאות, כן? גרסה דברי הימים. אחרי כל זאת, עלה נכו, מלך מצרים, הנה מצרים חוזרת פתאום, להילחם בחרקמיש על הפרט, ויצא לקראתו יאשיהו, ויבוא להילחם בבקעת מגידו. ויורו היורים למלך יאשיהו, ירו בו, מה זה ויורו היורים? ירו בו ביאשיהו חץ, כן? תוך המלחמה. ויאמר המלך לעבדיו, העבירוני כי החלתי מאוד, נפצעתי, קחו אותי מכאן. ויעבירו עבדיו מן המרכבה, וירכיבו על רכב המשנה אשר לו, ויוליכו ירושלים וימות. כלומר, מה שכתוב כאן דבר כזה. פרעה נכו עלה אל תוך ארץ ישראל והגיע למגידו, והוא בדרכו אל קרקמיש אשר על הפרט. קרקמיש היא עיר גדולה על הפרט עליון, היום נמצאת על גבול טורקיה-סוריה, 100 מטר מן הגבול לתוך טורקיה. ולשם הולך, לעיר הגדולה הזאת הולך נכו. הקונסטלציה הבינלאומית מוכרת לנו, כי אנחנו יודעים אותה מן הטקסטים החוץ מקראיים. אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מאוד משמעותית בתולדות המזרח התיכון הקדום, בסוף המאה השביעית יש זעזועים גדולים. כיוון שעוד מעט נדבר על זה, אשור התחילה לקרוס. כתוצאה מעניינים שקורים בצפונה, כתוצאה לחץ בבלי. ומצרים מזהה שהסכנה האמיתית היא לא אשור, שקודם לכן, שנים לא רבות קודם לכן, אפילו פלשה למצרים, והייתה האויב של מצרים. עכשיו בריתות משתנות, כי מצרים מזהה שהאויב המסוכן יותר זה בבל. ונכו חש לעזרת אשור, בניסיון נואש לעצור את הבבלים. הוא חש אל הפרט למלחמה בקרקמיש. ובדרכו שם מגיע יאשיהו עם צבא, על פי ספר דברי הימים, למגידו, ושם נערך קרב בבקעת מגידו, כלומר בעמק ישראל. נערך קרב, ובקרב הזה יורים ביאשיהו, הוא נפצע קשה, מובילים אותו לירושלים, והוא מת שם. ספר מלכים אומר דבר אחר לחלוטין. שימו לב, על רקע תמונה יפה של ארמון אשורי, ששימש לאחר מכן את המצרים, במגידו, שאנחנו נחפר על ידי משלחת אוניברסיטת שיקגו בשנות ה-20, ואנחנו חזרנו וחקרנו אותו בשנות ה-90, זו תמונה מ-94 נדמה לי. ובכן, סביר גם להניח שזה מעוז השלטון, אנחנו יודעים שזה מעוז השלטון במגידו, ולכן סביר להניח שנכו בעוברו במגידו ישב כאן. גרסת מלכים,
בימיו עלה פרעה נחור, פרעה נחור מלך מצרים, על מלך אשור, על נהר פרת. וילך המלך יאשיהו לקראתו, וימיתהו במגידו כראותו אותו. וירכיבו עבדיו מת ממגידו, והביאו ירושלים, והגברו בקבורתו. לפי הגרסה הזאת, יאשיהו הוצא להורג במגידו. שום קרב. לפי הגרסה הזו, יאשיהו בא אל נחול למגידו, וכראותו אותו, ימיתהו. הרג אותו, ונגמר העניין. הוציא אותו להורג. ואז לוקחים אותו לירושלים, לקבורה. וכאן גם כן, רבה נסתר מן הגלוי כמובן. אנחנו לא יודעים בדיוק מה קרה, ננסה לברר את זה בהמשך. אבל אפשר לדמיין פחות או יותר. ובכן, כאן אנחנו נכנסים לתמונה הבינלאומית הגדולה, שיהודה נכנסה לתוכה בצורה מסוכנת מאוד ונשחיקה בתוכה. אשור נסוגה מארץ ישראל. יש ויכוח בין ההיסטוריונים באיזה שנה בדיוק, אבל הוויכוח הוא כל כך, ההבדלים הם כל כך מזערים שזה לא משנה. יש הגורסים 630, יש הגורסים 627 או 6, 4 שנים בינינו ובין עצמנו, לא קריטי כל כך. אבל קריטי מי שרוצה להגיע לפרטים הקטנים, אבל לא בתמונה הכוללת. ובכן, אשור נסוגה, מתפנה מארץ ישראל, בבת אחת, ו... צריך להבין מה זה אומר בעיני מי שיושב ביהודה או בירושלים באותו זמן, ויש לו גם כל מיני אספירציות וחלומות על ישראל הגדולה, ופן ישראליות, וממלכת דוד הגדולה, ואימפריות, ועוד כהנה וכהנה. אי אפשר להוציא מילה ולצפצף כל זמן שאשור נמצאת שם, ואיש לא חושב שאשור תתפנה משם אי פעם, כי היא אימפריית העולם, הכל יכולה, והנה לפתע פתאום, בצורה בלתי צפויה לחלוטין. האימפריה הזאת קורסת מול העיניים. קצת, אני לפעמים מנסה להסביר לתלמידיי, תחשבו רגע אחד על התפוררות האימפריה הסובייטית, נאמר. אבל זה יותר דרמטי, כי באימפריה הסובייטית יכולים היו לראות סימנים, העיתונות יכולה הייתה להגיד קשיים או כל מיני. כאן לפתע פתאום, אימפריית העולם קורסת מול העיניים. וכנראה שאז יהודה יכולה להתחיל להגיד, רגע, אפשר אולי לממש את החלומות. אפשר אולי לממש את האידיאולוגיה, גם הטריטוריאלית. אם אשור נסוגה, הכל אפשר. זכרו בבקשה, כשאשור נסוגה, אין מדינה אחרת בלבנט שיכולה לעמוד מול יהודה. בוודאי לא ממערב לירדן. כי אלה טריטוריות אשוריות, אין ישראל. הכל אפשרי לכאורה, הכל פתוח, אפשר להתחיל לעשות מעשים. ובכל אופן יהודה, למרות שלא הייתה מדינה חזקה, הייתה בכל אופן מדינה מסודרת ומאוגנת, שיכולה הייתה אולי לנסות לממש את תקוותיה. הטריטוריאליות ואת האידיאולוגיה שלה, בעיקר כלפי צפון, אל האזורים שבהם ישבה אשור עד אותו רגע, אותם אזורים שבהם התקיימה בעבר ממלכת ישראל, אותם אזורים שבהם ישבו ישראלים, אותם אזורים שלפי תפיסת המחבר של ספר מלכים, הדוטרונומיסט, כן? ולפי תפיסת החבורה של סביב יאשיהו, כי זה כבר ברור לכם איזה צד מחזיק יאשיהו, כן? לפי התפיסה הזו, האזורים האלה באופן לגיטימי שייכים אך ורק לשושלת בית דוד. אך ורק לשושלת בית דוד. אנחנו לא יודעים בדיוק מה יאשיהו עשה. יש כל מיני רמזים כאן בטקסט שאפשר להתווכח ויש כאן ויכוחים איומים בין החוקרים. ברור לחלוטין שהייתה התפשטות מסוימת צפונה. כי הוא נכנס לבית אל, על כך אין ספק. כל התיאור המפורט של הרס בית אל זה ברור, הבמה בבית אל. וגם הנבואה הקודמת שדיברנו עליה, ברור, אבל בית אל היא לא רחוקה מירושלים צפונה. האם יאשיהו התפשט עוד צפונה? אנחנו לא יודעים. יש רמז אחד לכאן, לכך, בפסוקים שקראתי, אתם זוכרים שהוא סילק את הבמות מערי שומרון. מה זה ערי שומרון? זה מין דבר סתום שמופיע כאן, סילק את הבמות מערי שומרון. אז יש הטוענים, ערי שומרון זה ערי שומרון, כלומר שהוא יתקדם עוד צפונה, אולי עד שומרון, אולי עד אזור שכם. מה שקרה ככל הנראה, שבאותו זמן יאשיהו לא היה היחיד בתא, ועל כך אנחנו עוד נרבה דיבור היום. משום שמול השאיפות הלאומיות, התפרצות הלאומיות היהודאית בסוף המאה השביעית, התפרצה עוד לאומיות שיאשיהו לא יכול היה לדמיין לעצמו שזה יקרה. כיוון שניתן להניח היום, אחדים מאיתנו חושבים ככה, דומני בצדק, מתוך המאורעות, שאשור הסתלקה מארץ ישראל, איך אומרים היום אצלנו במסע ומתן, תוך הסכם. בתוך הסכם.
לא נסיגה חד צדדית, מתוך הסכם. הם פינו את אזורי השלטון שלהם, ככל הנראה, תוך כדי הבנה עם השושלת ה-26 במצרים. והמצרים נכנסו במקומם, מתוך הבנה שמצרים תחוש לעזרתם גם, כיוון שזיהו את האויב האמיתי בבל, שבאמת הדברים אחר כך התממשו, כמובן, שהוא, בבבלים היו האויב האמיתי. ואז המצרים מופיעים בזירה. ואז יש לכם מצב שבו יש מצרים איזה מין אספירציה משלה לחדש את האימפריה הגדולה של כנען מימים ימימה, ויהודה הקטנה עם חלומות משלה. מה קרה בדיוק? לך דע. אפשר להניח שנכו הבין את הסכנה שביושיהו. אולי יושיהו עשה צעד אחד מיותר. אולי כל זמן שהוא התפרע שם באזור בית אל לא קרה כלום. יכול להיות שהיה ניסיון לעשות מעשה קרוב למישור החוף, קרוב לדרך הבינלאומית, קרוב לאזורים שבהם יושיהו סיכן את האינטרסים המצריים בארץ ישראל. והוא הוזמן כנראה למגידו, כנראה כדי, אם אנחנו מבינים איך מתנהל המזרח הקדום בעניינים מסוג זה, כנראה הוא הוזמן למגידו כדי להישבע שבועת וסלים. משום שעד אותו רגע, יושיהו היה וסל של אשור. והווסלים היו צריכים להישבע שבועת וסליות. והנה, אשור מסתלקת, וכנראה נכון מצפה שיושיהו יישבע לו שבועת וסל. מה קורה בדיוק איננו יודעים, אבל הוא מוציא אותו להורג. ובבת אחת, כל החלומות הגדולים, כל התקוות הגדולות שבאות לידי ביטוי כל כך חזק בספר מלכים, הכל יורד לטמיון בן רגע במגידו בשנת 609 לפני הספירה, ואני עוד אחזור אל העניין הזה בחלק היותר מתקדם של השיעור היום. כי אני חושב שהאירוע הזה במגידו הוא אירוע מכונן בתרבות המערב, אם תרצו. הוא אירוע מכונן משום שמותו של יושיהו, אני אומר לכם את זה כפרומו למה שיבוא בהמשך, מותו של יושיהו במגידו, מותו של המלך הצדיק האחרון משושלת בית דוד במגידו בשנת 609, בעצם זאת נקודת היציאה לדרך, נקודת ההתחלה של התיאולוגיה בענייני האסקטולוגיה והמשיחיות ביהדות, ביהודאיות סליחה, ולאחר מכן ביהדות המוקדמת ומשם אל הנצרות הקדומה, ולכן זה אירוע מכונן, וזו גם הסיבה שמגידו הופכת בתרבות הנוצרית לארמגדון. כן, מגידו, ארמגדון, הר מגידו, המקום שבו יערך הקרב האחרון בסופו של דבר בין כוחות האלוהים ובין כוחות הרשע. עכשיו בואו נראה עוד פעם, נחזור אל המצב הבינלאומי לשנייה, כדי להבין מה קרה. בואו ננסה להבין את זה יותר רחב. ובכן, אשור בשליטה מלאה, אימפריית העולם האשורית, האימפריה הגדולה והחזקה שהעולם ידע עד אותה עת, מתנהלת לה בביטחון גדול, בתחילה כיבוש השטחים שממערב לפרת, במערב סוריה, בלבנט, ארץ ישראל והסביבה, מדינות אחדות נשארות כמדינות וסליות, אשור מכוננת את מצודותיה והבירוקרטיה שלה עד גבול מצרים, ולאחר מכן במאה השביעית, בימי שני המלכים הגדולים מאוד המאוחרים של אשור, אסרחדון ואשורבניפל, הם מצליחים להיכנס למצרים, ואשורבניפל בסופו של דבר לחלוטין משתלט על מצרים. מצרים היא בשלטון ישיר של אשור. בארץ רואים, אני הבאתי לכם כאן מדגם קטן של ממצאים, רואים את העוצמה האשורית בבנייה של מצודות ומושבות סחר וארמונות מפוארים, כאן משמאל למעלה בבוצרה, אדמת עבר הירדן, מימין בחוף עזה, ולמטה חפירה שנערכה לאחרונה ממש מאוד מרשימה ומאוד מעניינת בתל אשדוד, לא רחוק מאיתנו, ששם עכשיו התגלה כנראה מרכז השלטון האשורי, בנוי בטכניקות בנייה של לבנים, כמו באשור, תגלית מרעישה ויוצאת מן הכלל בשנים האחרונות. אנחנו יודעים מן הטקסטים האשוריים שאשדוד הייתה אכן אחרי 711 מרכז שלטון אשורי, ואנחנו רואים את זה עכשיו גם בארכיאולוגיה. עכשיו, מה שמעניין, שכל זה קורס בבת אחת, בזמן קצר, כמו שאמרתי לכם, אם היו אומרים למישהו במזרח הקדום בשנת 640, איך ייראה המזרח הקדום בשנת 630,
איש לא היה מאמין. איש לא היה מאמין שזה יכול, דבר כזה בכלל יכול לקרות. שאשור תיעלם בצורה כזאת מן הזירה. הנה אתם רואים כאן את המפה בימי אשור בניפל, ידידנו משמאל, למטה. כך נראתה אשור. עכשיו, המפה הזו היא לא לגמרי מייצגת את כל האמת, רק חלק מן האמת, כי האמת הייתה הרבה יותר גדולה מזו. אתם רואים כאן את אשור שולטת בכל מזופוטמיה לאורך הנהרות, עיראק של היום, בכל סוריה, בחלקים של טורקיה של היום, בכל לבנון, ירדן, ישראל ומצרים לאורך הנילוס. כלומר, כל המזרח הקדום בעצם בידיים אשוריות. אבל למעשה אשור הייתה הרבה יותר חזקה מזה, משום שאנחנו יודעים, למשל, שהייתה לה השפעה, אנחנו נראה את זה גם בהמשך עוד היום בשיעור, הייתה לה השפעה מאוד חזקה באסיה הקטנה. ולמעשה ההשפעות האשוריות באסיה הקטנה הגיעו עד לחוף היוני. כלומר, עד למערבה של טורקיה דימינו, עד למערבה של אסיה הקטנה. ובצפון, גם כן, בעצם כל השטחים שהיום הם חצי האי של אסיה הקטנה, טורקיה, היו בצורה זו או אחרת תחת שלטון או השפעה של האימפריה האשורית, ועוד רחוק יותר מכך, האימפריה האשורית למשל הייתה מאוד פעילה בסחר הערבי, שזה לא בא לידי ביטוי כאן במפה הזו. ובכן, מדובר כאן באימפריית עולם שהשיגה הרבה יותר, למשל, מה שהשיגה מצרים בתקופת הממלכה החדשה. כשאנחנו מדברים על עוצמתה של מצרים בימי רעמסס השני למשל, כן? זה לא מגיע בכלל לממדים כאלה. זאת האימפריה העצומה הראשונה שאחריה, באחריה באו הבבלים והאחמנים, הפרסים, ולאחר מכן הרומים וכו' וכו', אבל זאת הדוגמה הראשונה של אימפריית עולם בעצם. האימפריה שמנהלת את העולם, כרצונה. וכל זה, תסתכלו כאן למטה, מה שסימנתי לכם בטבלה של הזמנים, כן? Empire of Ashurbanipal, כן? עד שהכל מתפרק. וכל זה קורס בבת אחת. עכשיו צריך להבין שאשורבניפל עלה לשלטון ב-668. שנים ספורות אחרי שהוא עלה לשלטון, מתחיל תהליך מאוד מעניין במצרים, שמצרים מתחילה להתנער כבר בשלב הזה, בתוך ימי אשורבניפל כמובן, מן השלטון הישיר האשורי, ועולה לשלטון שושלת, השושלת ה-26 על פי המניין שלנו, כן? הנה כאן עליית כוחה של השושלת ה-26 במצרים, שאנחנו מכנים אותה בשם השושלת הסאיטית. מדוע? משום שמרכז השלטון שלה היה בסייס, בדלטה, במקום שסימנתי לכם בריבוע אדום. ובשושלת הזאת המלך הראשון היה המלך החזק ביותר והמרשים ביותר, המלך פסמתיך הראשון, או פסמתיקוס, בהגיה היוונית של שמו. ופסמתיקוס זה התחיל, אתם רואים אותו כאן מימין למעלה, אחר כך נכו השני, זה אותו נכו שהרג את יאשיהו. ובכן, התהליכים האלה התחילו כבר כבר במחצית המאה השביעית, ומצרים הלכה והתחזקה, כך שלא תטעו לחשוב שמצרים מופיעה יש מאין. מצרים עולה בצורה הדרגתית, וכשאשור נסוגה בסביבות 630, ומצרים יורשת אותה, זה משום שמצרים כבר חזקה 10 או 20 שנה קודם לכן. ופסמתיקוס מצליח לאט לאט לאחד את מצרים בכלל כוח רציני. וגם השושלת הזאת הסאיטית, לא רק שהיא מגיעה ומצליחה להשתלט בדלטה ולשלוט בדלטה, אלא גם לבצע שם עבודות גדולות של בנייה והתארגנות. לא רוצה להיכנס לזה כאן כרגע, אתם יודעים, כי זה לא הנושא המרכזי של השיעור שלנו, אבל דעו לכם שהדוגמה הברורה הקדומה לניסיון לחפירת תעלה שתחבר את ים סוף עם הדלטה ולכן עם הים התיכון, כלומר תעלת סואץ הקדומה, זה נעשה בימי השושלת הסאיטית. אולי היה משהו קודם, אבל בוודאי בימי השושלת הסאיטית, לכך יש לנו גם עדויות כתובות. כלומר, זו הייתה שושלת מאוד חזקה. פסמתיקוס ונכו אחריו. עכשיו, זה מעניין לראות, וזאת נושא מרכזי שיעלה היום בהרצאה, אנחנו נכנסים כאן לעולם שהוא כבר לא כמו העולם הישן, שהיה מנותק, האזורים היו מנותקים ומרוחקים. העולם הולך ונהיה קטן, כמו שהוא קטן בימינו, כן? הוא היה כבר קטן גם בתקופה הזו. משום שאנחנו רואים שהקשרים מתחזקים בין האזורים השונים של הים התיכון המזרחי ומערב אסיה. ואחד הדברים המעניינים ביותר זה לשים לב שמתחילה זרימה של יוונים לאזור הזה. והיוונים האלה
מגיעים למצרים בראש ובראשונה, תראו אחר כך גם לארץ ישראל, וזה מאוד משמעותי, יוונים קדומים מתחילים להגיע. זאת אומרת, היו קשרים עם יוון קודם לכן, כמובן. אבל כאן מדובר כבר ביוונים שמגיעים, ואנחנו יודעים שבמצרים התיישבו יוונים בימי השושלת ה-26. יש עדויות, גם היסטוריות וגם ארכיאולוגיות, ליוונים, יוונים במובן הרחב של המילה, תכף נדבר על זה, שיושבים במצרים, והם באים ברובם מן האזורים המערביים של אסיה הקטנה. כלומר, רובם באים מקריה, אין לי כאן מפה, הפינה הדרום-מערבית של טורקיה של היום, מול רודוס נאמר, כן? קריה, מיוניה, החוף המערבי, ומלידיה, מרכז החוף המערבי. ויש לכך עדויות, הנה, תראו מה שכותב לנו הרודוטוס. עכשיו אנחנו עוברים לעולם אחר קצת, כן? אבל זה מתחבר. בואו נקרא רגע את הרודוטוס ב-2158. Not long afterwards, certain Carians and Ionians who had left their country on a voyage of plunder, הלכו לבזוז, were carried by stress of weather to Egypt, where they disembarked, הם ידעו מהאוניות, all equipped in the brazen armor, זה עשה ראשי גדול מאוד. הם ירדו והם היו מצוידים בשריון מתכת מאוד מרשים. And were seen by the natives, one of whom carried the tidings to Psammeticus, and as he'd never before seen men clad in brass, he reported that brazen men, אנשי מתכת, כן, had come from the sea and were plundering the plain. Psammeticus made friendly advances to the strangers and engaged them by splendid promises to enter into his service. כלומר, הופיעו לוחמים יוונים, והם בסופו של דבר מצאו את דרכם לשרת בצבאו של פסמטיקוס. במקום אחר הרודוטוס, שהם הוצבו במבצרים בגבול מצרים. ככה הוא כותב. והארכיאולוגיה מראה שקודם כל יש חיילים, ואפילו נתגלו מקומות שונים גרפיטי שלהם. למשל, אני יודע, אתם בטח הייתם באבו סימבל. באבו סימבל יש גרפיטי של כל מיני יוונים. עכשיו, על הפסלים זה מהזמן הזה בערך, חלקם גם קריים. ויש אפילו עדויות שלא כולם היו רק בצבא. יש, מתחילות להתפתח קולוניות של סוחרים יוונים בדלטה, ששתיים מהם אנחנו גם מכירים ממש. כלומר, יוון ומצרים מתחילות להתקרב. על העניין הזה, אנחנו שומעים גם מאשורבניפל, זה מאוד מעניין, שימו למה שאומר אשורבניפל. הוא אומר ככה, גוגו, כן? שאנחנו מכירים אותו בשם גיגס, קינג אוף לידיה, הוא מדייק אשורבניפל. עכשיו שימו לב מה הוא אומר עליו, זה נפלא, איך הוא מתייחס אליו. אשורבניפל יושב לו שם במזופוטמיה, הוא אומר עליו, גוגו, קינג אוף לידיה, a district of the other side of the sea, a distant place whose name the kings, my fathers, had not heard, לא שמעו עליהם אף פעם. אשור, the god, my creator, caused to see my name in a dream. זאת אומרת, הוא גרם לגוגו לראות את השם שלי בחלום. אחר כך הוא מספר, he, Gugu, sent his forces to the aid of Tushamilki, king of Egypt, who had thrown off the yoke of my sovereignty. כלומר, מצרים מרדה באשור, וזה נעשה בעזרת חיילים שכירים ששלח אותו גוגו, גיגס. יש הטוענים שהעניין גוג, גוג ומגוג וכו', זה מה שם שלו, של אותו גוגו, גיגס. אבל לא ניכנס לזה היום. ובכן, הנה, זאת הזירה הבינלאומית. יש חיילים שכירים יוונים מופיעים במצרים, וסביר להניח שהם לא רק באים עם השריון, אלא יש להם גם דברים בקופסה שהם מביאים איתם, בין האוזניים. בראש הם מביאים דברים גם כן, הם מביאים דברים שקשורים בתרבות היוונית. אימם, סיפורים, מיתוסים, מיתולוגיה. אגב, יש ממצא מאוד מעניין ומסקרן, רק אותו אני אביא כדוגמה, יש המון עדויות מכל מיני כיוונים לעניין הזה. לפני הרבה מאוד שנים נתגלה סטלת קבורה באזור שמדרום להזמיר דהיום, באותם אזורים של לידיה, כן? ושם זה מסטלת קבורה של חייל יווני שחזר הביתה ומת בבית,
וכותב באסטרלע שהוא שרת בצבאו של פסמטיקוס. כלומר, אישור ישיר לכל העניין הזה, שהוא שרת את פסמטיקוס בצבא. ותוך כל המהומה הזאת נכנסת יהודה המסכנה, הקטנה והמסכנה. עכשיו, תראו מה קרה, כן, בתוך ההתנגשות הזאת, שיהודה נשחקה בה. קודם כל, בואו נקרא מצד ימין, יושיהו מת, אז מה קרה? The next morning, כן, the morning after. בין 23 שנה יהואחז במולכו, זה כשיושיהו מת, שנת 609. ושלושה חודשים הלך בירושלים. בשם איום, אימו, לא משנה מלבנה. והיה עשרה בני אדוני ככל אשר עשו אבותיו. עכשיו שימו לב. והיה עשרה הוא פרעו נחור, ברבלה, בארץ חמת, ממלוך בירושלים. והייתן עונש על הארץ, מאה חיכר כסף וחיכר זהב. וימלך פרעו נחור את אליקים בן יאשיהו תחת יאשיהו אביו. ויסב את שמו יהויקים ואת יהואחז לקח. ויבוא מצרים וימות שם. והכסף והזהב נתן יהויקים לפרעו. וכולי וכולי וכולי, כן. זאת אומרת, וסליות גמורה, יהודה הופכת לבסל של מצרים. אחרי שהרג את יאשיהו, הוא חוזר ממסעו, ומוצא בירושלים מלך יהואחז. המלך הזה לא נראה לו. מוריד אותו, לוקח אותו, ושם בובה אחרת שנאמנה לו על כס המלך, את יהויקים. ולפי כל הטקסט הזה, יהויקים הוא בסל, הופך לבסל גמור של מצרים. כלומר, אתם רואים כאן את ההוכחה הניצחת שאשור הלכה ומצרים נכנסה, ויהודה הופכת לבסל של מצרים, לפרק זמן קצר, כי עוד מעט יוגיעו, כמה אנחנו כאן, עוד מעט קאט. עוד מעט קאט, כל זה יקרוס שוב. אנחנו כאן ב-609, ב-604 העולם הזה מת. חמש שנים אחר כך לא נשאר מזה כלום, כי הבבל מגיעה ועושה כאן שמות. עכשיו, מצד שמאל אתם רואים גם דבר מעניין, וזה שהרמזים לעניין המצרי שיש בו גם מרכיב יווני, כי ככל הנראה שהיחידות המחץ של הצבא המצרי היו יחידות של הופליטים יוונים. תזכרו בבקשה שבתקופה הזו היוונים המציאו המצאה שלא הייתה כמוה, ההופליט היווני, שהיה מצויד בנשק כזה, שהיה מסוגל קבוצה קטנה של הופליטים שידעו איך להילחם, יכולו היו להכריע מערכה, כמו שקרה, אתם יודעים, לאחר מכן עם הפרסים, לא, אנחנו לא נגיע לזה כאן, כן? אבל זה מתחיל כבר אז. ואז יחידות המחץ הן יווניות ככל הנראה. והנה כאן תמונה מחפירה שנערכה בארץ לפני הרבה מאוד שנים, לפני 45 שנה, במקום שנקרא, עוד מעט תבינו למה, מצד חשביהו. והוא נמצא לא רחוק מאיתנו דרומה, היום פחות או יותר בתוך הבסיס של פלמחים, קרוב עין הדרומה, אזור פלמחים, ושם בחפירה נתגלתה איזה מין מצודה או בניין גדול מסוף המאה השביעית לפני הספירה, ובמצודה הזו נתגלו עדויות לנוכחות של יוונים. קודם כל, קרמיקה יוונית כזו שמופיעה, על קרמיקה תמיד זה מסוכן להגיד שזה מוכיח נוכחות. אבל כאן, כיוון שהיא מופיעה בבת אחת, בפרק זמן מסוים, והיא מאוד מיוחדת בטבעה, אין לי כאן תמונה להראות לכם, אנחנו קוראים לה יוונית מזרחית, כן? היא מופיעה כאן, אבל מה שעוד יותר מעניין, שימו לב התמונה למטה, שהיא נראית מאוד עלובה, אבל היא מאוד דרמטית. אלה הם קסקסי שריון, קסקסים של שריון, מסוג שכנראה לא היה אצל המצרים, ומסוג שגם כאן וגם מקברים שנתגלו במצרים בדלטה, כנראה שייכים ללוחמים יוונים. קסקסים של שריון, מתכת של לוחם יווני. ובכן, אתם רואים את התמונה, מה מתרחש כאן. יש נוכחות, וזה מאוד חשוב לזכור למה שאני אגיד, זה יוביל אותנו למה שאני אומר עוד מעט, נוכחות יוונית בסביבה. עכשיו אנחנו צריכים לחזור רגע ליהודה המסכנה בימי יאשיהו. אחרי שהבנו מה קרה מסביב, פחות או יותר. ולפני שנגיע לתהליך הכתיבה, לשם אני חותר כמובן. ובכן, מה קורה בסביבה, מה קורה מסביב, מה קורה בסליחה, ביהודה עצמה? מה הם גבולות יהודה בימי יאשיהו? קודם כל, על פי המקרא, אתם רואים כאן מפה. המפה הזו מראה לכם, קודם בואו נסתכל על המפה קודם. היא מראה לכם שיהודה שולטת, בדרום עד בקעת באר שבע כולל, בצפון עד בית אל כולל, ובערב עד מעבר, נגיד, ללחיש, ועזקה,
אל מול עקרון, שהייתה עיר פלשתית מאוד חזקה באותו זמן. עכשיו אפשר ללמוד עוד דברים, קודם כל מהעניין הזה שמספרים על יהושיהו שהביא את כל הכהנים מגבע ועד באר שבע. גבע עד באר שבע. באר שבע ברור איפה היא, גבע יש אחדות, אבל ניתן להניח שמדובר בגבע, אני אראה לכם את זה עם החץ כאן, כן? שמדובר בגבע הזו כאן קרוב לירושלים מצפון. בספר המדבר במת ההר של בנימין. עכשיו בואו נראה, אבל עד איפה מגיע ליהודה אפשר ללמוד מטקסט אחר במקרא. עכשיו אתם מבינים שכאן צריך לא להיות תמים יותר מדי ולראות את התמונה המקראית הכוללת. יש לנו טקסט אחד מקראי שהוא אולי החשוב ביותר מבחינה גיאוגרפית היסטורית בכל הטקסט המקראי, וזאת רשימת הערים של ארץ יהודה, כביכול שבט יהודה בטקסט. הרשימה הזו מופיעה בספר יהושע, תתבר, שהוא כל ספר שמתאר מצב מאוד קדום. אבל מלפני הרבה מאוד שנים הבחינו החוקרים, בצדק רב, שהרשימה הזו היא בעצם רשימה שמתארת את יהודה בזמן סוף ימי המלוכה, כלומר בימי יאשיהו, בסוף המאה השביעית. הם אמרו את זה עוד, החכמים הגדולים, כמו אולבריכט אלט ואחרים, לפני הארכיאולוגיה. עכשיו הארכיאולוגיה הוכיחה את זה בצורה נחרצת ומוחצת, כיוון שחלק גדול מהמקומות האלה לא היו מיושבים לפני המאה השביעית. ולכן ברור שמדובר ברשימה שלא יכולה להיות קדומה למאה השביעית ולא יכולה להיות מאוחר חורבן. אנחנו נכנסים כאן לתוך משבצת צרה קרונולוגית. עכשיו בואו נראה בצפון למשל. זה גם בנימין כלול בזה. והיו הערים למטה בני בנימין, בנימין, למשפחותיהם. יריחו ובית חוגלה ועמק ציץ ובית הערבה ווץ מריים. סימנתי לכם באדום, אתם רואים את האדום שם? את האדום לא רואים, אה? ווץ מריים ובית אל והאבים והפרה ואופרה וכפר האמוני, אתם זוכרים את המונה, והאופני וגבה, ערים 12 וחצריהן. הצפוניות ביותר שנמנות כאן הן בית אל, אופרה, שזה בכפר טייבה דהיום, וצמריים, שזה באלבירה, כנראה, כמעט בטוח, של היום. כלומר, הגבול הצפוני של יהודה מגיע הנה, מזה ברור לחלוטין שיהושיהו הצליח להתפשפונה. הגבול קודם, כשיהושיהו עלה לשלטון ואשור הייתה שם, הגבול עבר בערך כאן נאמר, באיזשהו מקום, כן? אז הוא עשה עוד כמה קילומטרים צפונה והשתלט על בית אל. האם הלך עוד צפונה, כמו ששאלתי קודם? אין לנו ביכולתנו, אין ביכולתנו לתת לעניין הזה תשובה ברורה וחד משמעית. אולי, אולי לא, אבל ברור מתוך הטקסט הזה, שאם היו אזורים יותר צפונה, הם לא נחשבו כחלקים מממלכת יהודה. עכשיו בואו נראה מה קורה בדרום. והיו הערים מקצה למטה בני יהודה אל גבול אדום בנגבה. שימו לב שהמחבר מתאר את הגבולות, את הערים של יהודה, תחת ארבעה אזורים גיאוגרפיים. אלה האזורים הקלאסיים של יהודה, והוא מגדיר אותם גם. הוא מתחיל את זה תמיד בהר. מתחילה הרשימה, תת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 ת שמות. אחר כך הוא אומר, יש בשפלה, במדבר, כלומר מדבר יהודה, בנגב, כאן, בנגבה. אוקיי, אל גבול אדום בנגבה. המושג נגב המקראי זה לא מה שאנחנו קוראים היום נגב. המושג נגב המקראי הוא בקעת באר שבע. אוקיי? ורואים את זה כאן בצורה מאוד יפה. איך קוראים במקרא לאזורים שאנחנו קוראים להם נגב היום? זו כבר שאלה אחרת, לא ניכנס אליה. אבל המקרא שאומר נגב, הוא מתכוון בראש ובראשונה לבקעת באר שבע, כשהוא אומר נגב שלא בהוראה של דרום, אלא בהוראה גיאוגרפית. ובכן קבצאל ועדר, ועדר כנראה ערד, יש כאן סיכול אותיות כנראה, ויגור וקינה ודימונה ועדדה, וחצר שועל ובאר שבע, ואל תולד וכסיב וחורמה וציקלג ומדמנה וסנסנה וכו' וכו', כל הערים 29 וחצריהם. בחלק מהערים האלה אנחנו מסוגלים לזהות, וזה מראה לנו שבדרום יהודה שולטת שליטה ברורה ומלאה בבקעת באר שבע, וזה גם אנחנו יודעים שהביא את כל ההכנסות הגדולות מהסחר הערבי. הממצא הארכיאולוגי מראה תמונה מתאימה לחלוטין לעניין הזה. יש התאמה מלאה
מאוד יפה בין הממצא הארכיאולוגי והעדות המקראית, כיוון שבסוף המאה השביעית, בכל המרחב מתחילים, תשיבו טוב, זה חשוב מה שאני, את ההגדרה המדויקת של העניין הזה, במאה השביעית אנחנו מתחילים להרגיש בלבנט, בתרבות החומרית של הלבנט, אנחנו מתחילים להרגיש במאפיינים לאומיים. כלומר, שהתרבות החומרית של יהודה מתחילה להיראות לא בדיוק דומה לתרבות החומרית של עמון או מואב, למרות שהמרחקים הם מאוד קרובים. וכאן אתם רואים בתמונה אחדים מהמאפיינים של תרבותה החומרית של יהודה. המשקלות שכבר ראיתם, המכלול הקרמי, צלמיות עמוד, נדבר עליהם בהמשך. אפשר לשים אותם על מפה, איפה מוצאים אותם? בכמויות משמעותיות. אחד תמיד אפשר למצוא בכל מקום. אבל בכמות משמעותית. ורואים שבכמות משמעותית הן מופיעות בדיוק באותו תתח שדיברנו עליו, כן, במפה הקודמת. בואו, אני אראה לכם אותו שוב. הנה בשטח הזה. עכשיו שימו לב שמדובר בשטח לא כל כך גדול, אפילו שיהודה היא יחסית מדינה מפותחת באותו זמן, מבחינה בירוקרטית בוודאי, בירושלים היא גדולה. מדובר בשטח של מה? נאמר 80 קילומטר מצפון לדרום, בקו אוויר, 100, לא זוכר בדיוק, 40-50 ממערב למזרח בקו אוויר. שטח קטן מאוד שעומד, כמו שעוד מעט נראה, להיות כל כך מכריע. בהתפתחות תרבות המערב, מבחינת כתיבת הטקסטים ומה שקורה כאן. והאוכלוסייה שלו לא מאוד גדולה. כמה אנשים גרו ביהודה באותו זמן? אפילו שכבר כל יהודה מיושבת בצפיפות, ואנחנו כבר לא במצב שהיינו קודם, וירושלים היא גדולה. נאמר 100,000 איש. נאמר 100,000 איש. זהו. זה כל העניין. אלה 100,000 האיש, שאמורים עוד מעט וכבר עכשיו לתת לעולם את ההיסטוריה המקראית והנבואה, ולאחר מכן כמובן יותר מאוחר החוכמה וכל השאר, אלה 100,000, 100,000 איש, בשטח מאוד קטן. יש ויכוח גדול עד איפה התפשטה יהודה מערבה. הוויכוח הזה נובע מממצא שהתגלה באותה חפירה שסיפרתי לכם עליה בפלמחים, הנה מסומן כאן באדום מצד חשביהו. שם בחפירה שערך יוסנבה בשנות ה-60 הראשונות, נתגלה אוסטרקון, חרס כתוב בדיו, שאתם רואים אותו מימין ונקרא אותו אחר כך. קצת נקרא ממנו. וזה ברור לחלוטין שמי שכתב את האוסטרקון הזה היה יהודאי. על פי השמות. ואז באו אנשים ואמרו, רגע, האם יכול להיות שיושיהו התפשט והגיע עד החוף? היום זה לא מקובל מכל מיני סיבות, גם הבנה כללית של המצב הגיאופוליטי, כמו שתיארתי לכם מקודם, וגם משום הטקסט המקראי עצמו שלא אומר את זה. שימו לב למעלה, בשפלה. אלא, זאת הרשימה של ערי יהודה בשפלה. יש תעול וצורעה ואשנה, ירמות ועדולם, סוחו והזקה, ערים 14 וחצריהן, לחיש ובוצקת, אתם זוכרים את אמו של השיר יאשיהו, ועגלון ונעמה ומקדה, ערים 16 וחצריהן, לבנה ועתר ועשן וקהילה ואכזיב ומרשה וכו' וכו'. כלומר, הקו המערבי ביותר של יהודה מגיע עד אזור לחיש וקצת אחר כך. השפלה הגבוהה למעשה. הוא לא מגיע אפילו לשפלה הנמוכה, וזה ברור היום למה. כי גם הטקסטים וגם הארכיאולוגיה מראים שבשפלה הנמוכה היו כוחות גדולים. גם כשאשור נסוגה, מצרים נכנסה, וגם כשאשור נסוגה, יש עיר פלישתית מאוד חזקה, שהפעילות בה נמשכת, וזו עקרון. הנה היא כאן, אתם רואים אותה כאן, איפה אנחנו עם החץ כאן. הנה עקרון, שהיא העיר הראשה. של פלשת הפנימית, נקרא לזה כך, במאה השביעית לפני הספירה. כן, אז לכן, לא סביר שיהודה התפשטה מעבר לגבולות שאנחנו רואים כאן, ואת המצאות איזה חקלאי יהודאי, עובד, פועל, זאת המילה, פועל יהודאי במצד חשביהו, אנחנו נפרש אחר כך אחרת. והכתיבה הולכת ומתפשטת.
אני פשוט אומר לכם את זה כדי שלא תשכחו, כי אמרתי לכם את זה גם בהרצאות הקודמות, זה הולך ומתחזק, הולך ומתפשט. מדוע? כיוון שבימי מנשה יהודה הפכה למדינה מאוד בירוקרטית, משולבת באימפריה האשורית ובסחר האשורי. בכל זה אנחנו רואים בצורה מאוד יפה, כאן הבאתי לכם דוגמאות אחדות, כן? גם את האוסטרקונים מערד, שאני לא זוכר אם אנחנו מביאים איזשהו, אולי בשבוע הבא אני אראה לכם משהו מהם, כן, יש משהו בשבוע הבא, אוסטרקונים, כתובות ערד, כתובות מלחיש, בולות, חותמות, ברכת כהנים מכתף הינום בירושלים, בחפירה, הלוחיות של כסף, ועוד כהנה וכהנה אחרים. ובכן, בואו נעבור מכאן לענייני האידיאולוגיה. הבנו מי היא ומה היא יהודה, הבנו מה קורה מסביבה, אשור נסוגה, מצרים נכנסת. בתוך כל המהומה הזאת, באחרית המאה השביעית, עוד לפני שיהושיהו ויהודה מבינים שהם נכנסים לתוך מלכודת של מעצמות, מדינה קטנה כמו יהודה, אפשר לומר שהייתה צריכה להימנע מזה, של אותן קבוצות יהודאיות וישראליות שיושבות בתוך יהודה כתוצאה מקריסת ישראל, פליטים וכדומה. לכן סביר להניח גם מכל הטקסטים, ואולי גם אפילו מהממצא קצת, שמה שקורה עכשיו, הרעיון הזה מתחיל לתפוס תנופה, וגם מה שמביא בסופו של דבר את סופו של יהושיהו. הוא מתחיל לתפוס תנופה ואומרים, רגע, רגע, זה לא רק יהודה בפנים. וזאת הנקודה המשמעותית במעבר מהאידיאולוגיה שהייתי קורא לה, ברשותכם, פרוטו-דויטרונומיסטית של סוף המאה השמינית, והאידיאולוגיה הדויטרונומיסטית המובהקת של סוף המאה השביעית. עכשיו כל ישראל זה גם טריטוריאלי גדול. כולם. כל אלה צריכים לחיות תחת מלך משושלת בית דוד, כמובן. זה אומר שיש, מתחילים לנסות לממש שאיפות טריטוריאליות על שטחי ממלכת הצפון שאיננה, שקודם אי אפשר היה לנסות לעשות את זה. אי אפשר היה. ועכשיו אפשר. מ-630 אפשר לחשוב על זה. וכמובן, שלילת הבינלאומיות והמגע עם העמים הזרים. עכשיו, כאן כמובן צריך להביא בחשבון שבתוך האידיאולוגיה הזאת יש הדויטרונומיסטית, היא נכנס כאן מוקש קטן ודי אכזרי, שהוא קיים ביהדות למעשה עד היום, במידה רבה, וזה הלחץ הזה בין הרצון לשמר את האתניות ולקבוע מסגרות אתניות מובהקות ולא להתערבב עם שכנים ואחרים, ובין שאיפות אחרות שיש להן היבט טריטוריאלי. ושאיפות טריטוריאליות, מטבע הדברים, מציגות מיד את בעיית, מה שהיינו קוראים היום הבעיה הדמוגרפית, כן? אז הייתה בעיה דמוגרפית גם אז. ובתוך הדויטרונומיזם, שעובר משם אחר כך אל היהדות של ימי הבית השני, למשל אל עזרא ונחמיה והניסיונות שם ליצור גדרות אתניים מובהקים ולתאר במקרה שלהם על הצד הטריטוריאלי, עד קולות אחרים שאנחנו שומעים, כולל אצל החשמונאים אחר כך, שלא מוותרים על הצד הטריטוריאלי, ואז נתקלים בבעיה שצריך להתחיל לגייר את האדומים בכל מיני עניינים כאלה. כל הזמן היו הלחצים האלה בין שני הכיוונים. הכיוון של, של ליצור חיץ סביב היהודים, היהודאים קודם, היהודים אחר כך. גבולות אתניים ברורים, שכולנו גם היום בעצם עושים בצורה זו או אחרת בתרבותנו, ובין גם מצד שני, גם שאיפות טריטוריאליות שנוגדות את זה. אז אפשר לראות את זה כבר אז, אם תרצו. אוקיי. עכשיו בואו נראה האם כל האידיאולוגיה הזאת התממשה. ובואו נתחיל ברפורמה. התשובה היא כן ולא. מצד מסוים, באמת אנחנו רואים במאה השביעית לפני הספירה שאין יותר מקדשי שדה. ודיברנו על זה שכבר קודם, אבל זה לא מתחיל במאה השביעית. אנחנו רואים שזה מתחיל בסוף המאה השמינית. כלומר, ריכוז הפולחן במקדש בירושלים זה עניין שמתחיל בסוף המאה השמינית. אבל בכל אופן, זה ברור, אין מקדשים. מצד שני, המצב לא כל כך פשוט, גם אחרי יאשיהו ובתוך יאשיהו. אידיאולוגיה מחד ומציאות יומיומית מנגד, כמו תמיד. אתם רואים כאן מה שמוצאים הארכיאולוגים, אנחנו הארכיאולוגים מוצאים, כמעט בכל בית
ביהודה, בסוף המאה השביעית, אפילו בירושלים, במרחק של 200 מטר בקו אוויר מן המקדש. זה מה שמוצאים. צלמיות של, במקרה זה, כן, אלוהות פולחן, צלמיות פולחן של פריון. כלומר שבא, אני קראתי לזה כאן, מה שבטוח בטוח, כן? כלומר שבפולחן הביתי, המשפחתי, העממי, היומיומי, בסוף המאה השביעית נמשך את הפעילות כימים ימימה של פולחנות זרים, מה שהיינו קוראים היום, או מה שהיהדות של ימי הבית השני תקרא. וזה לא צריך להפתיע אותנו, כי זה היה המצב אפילו בתוך ירושלים. וזה אני אומר כדי שיזכרו מי שחושב שכבר מתחיל כאן מונותאיזם בסוף המאה השביעית, שזה לא בדיוק המצב. אפילו לא אצל הדוקטרונומיזם אולי. בואו נראה מה אומר יחזקאל. יחזקאל היה הנביא שנולד בירושלים, ולאחר מכן ניבא בבבל. הוא גלה עם הגולים מירושלים, ב-586. אז הוא אומר, הנה אחד החזונות שלו בפרק ח', ויבא אותי אל פתח החצר, ויראה והנה חור אחד בקיר, חצר המקדש, והוא מציץ דרך הקיר. ויאמר אליי, בן אדם, חתור נא בקיר, בקיר, והנה פתח אחד, ויאמר אליי, בוא ראה את התועבות הרעות אשר הם עושים בו. ועבור ויראה, והנה כל תבנית רמס ובהמה ושקץ, וכל גילולי בית ישראל, סביב סביב. ו70 איש מזקני בית ישראל, וזה וזה עומדים בתוכם, עומדים לפניהם, ואיש מקטרתו בידו. ואז ויאמר אליי, הראית בן אדם אשר זקני בית ישראל עושים בחושך? איש בחדרי מסכיתו? כי אומרים, אין אדוני רואה אותנו. עזב אדוני את הארץ. ויאמר אליי, עוד תשוב ותראה תועבות גדולות אשר הם עושים. זה לא כלום, לעומת מה שתראה עוד מעט. ויבא אותי אל פתח שער בית אדוני אשר על הצפונה. והנה שם הנשים יושבות מבכות את התמוז. ויאמר אליי, הראית בן אדם? או תשוב תראה תועבות גדולות מאלה. ויבא אותי אל חצר בית אדוני הפנימית. והנה פתח היכל אדוני בין האולם ובין המזבח כ-25 איש, אחוריהם אל היכל אדוני, ופניהם קדמה, והם המשתחווים קדמה למש. ויאמר אליי, הראית בן אדם? הנקה לבית יהודה מעשות את התועבות אשר עשו פה וכו' וכו'. כלומר, זה המצב במקדש בירושלים בסוף המאה השביעית. בבקשה? לא, יכול להיות אחרי, שזה באמת, זה התגובה של אחרי יאשיהו, אבל התמונה הכוללת של מה שרואים בפולחן העממי ומה שרואים כאן, מראה שאפשר לשאול שאלות לגבי היקף הרפורמה והצלחת הרפורמה ומה נעשה שם בדיוק. זאת שאלה קשה ופתוחה ועומדת, ובוודאי שלא מדובר על הצלחה סוחפת, ודאי שלא הופכת את יהודה למונותאיסטית בסוף המאה השביעית. עוד ייקח זמן עד אז. עכשיו, בתוך כל זה, בימי יאשיהו, אני חוזר אליהם, נכתבים שני חיבורי קודש, וזה מה שמעניין כאן, שהם תומכים את כל האידיאולוגיה הזאת. וזה מעניין, כי אתם רואים איך המילה הכתובה הופכת למדיום חשוב. עד אז זה לא היה כך. וכאן המדיום של הכתיבה הוא מדיום מרכזי. שני חיבורי קודש שתומכים את האידיאולוגיה הזאת, החוק, ספר דברים, וההיסטוריה מיהושע עד מלאכים. וכמובן, אנחנו תכף נגיע להיסטוריה, את החוק אני, לפחות בחלקו הגדול, לעזוב. רק אני מזכיר לכם את נקודת הסיום של ההיסטוריה הראשונה. כן, אני חוזר לדבר שדיברנו עליו בעבר. יש חילוקי דעות בין החוקרים לגבי חיבור ההיסטוריה. המחנה שאני נמנה עמו, שגורס שההיסטוריה נכתבה עוד בימי המלוכה, הוא חייב לומר גם שיש שתי ידיים בהיסטוריה. כי הרי ברור שהספר מלכים נגמר אחרי החורבן, ויש רמזים לחורבן. כלומר, על פי השקפתנו, יש יד נוספת שנכנסת אחר כך ומספרת מה קרה. ואנחנו מפרידים בין, אתם רואים למעלה בסימן הזה, DTR, אתם רואים, DTR, שטרונומיסט, DTR 1 ו-DTR 2, המחבר הראשון והמחבר השני. לפי השקפתנו, המחבר הראשון, הנה איפה נגמר ספר מלכים.
לפי השקפה הזו, ספר מלכים, השקפת קרוס, שמבוססת על דווטה, ורבים מאיתנו מקבלים, אחרי הפסח, אתם רואים? מסופק לנו על הפסח שנעשה בירושלים, ואז הם אומרים, וגם את האובות ואת העדונים ואת הטרפים ואת הגילולים ואת כל השיקוצים אשר נראו בארץ יהודה ובירושלים, ביאר יהושיהו למען הקים את דברי התורה. הכתובים על הספר, איזה ספר? שמצאו. אוקיי? אשר מצא חלקיהו הכהן בית אדוני. וכמו לא היה לפניו מלך, אשר שב אל אדוני בכל לבבו ובכל נפשו ובכל מאודו, ככל תורת משה, ואחריו לא קם כמוהו. סוף ספר מלכים. הראשון, לא כמו שאנחנו קוראים אותו היום. כי הפסוק הבא, אתם כבר מכירים מהשיעור הקודם, זה הפסוק שפתאום, באיזה מערך בלתי מוסבר, אומר, ובכל זאת החליט אדוני למחות את יהודה מעל פני האדמה. למה? בגלל החטאים של מנשה. זה כבר כותב מי שיודע שאיך זה נגמר. כלומר, הדיוטרונומי השני. ובוויכוח הגדול שיש בחקר המקרא בין האסכולה הגרמנית של נוט ובין אחרים, האם הספר הזה הוא כל כולו ספר פסימי לחלוטין שרק מתאר מה קרה לעם שקיים את הברית ובגד באלוהיו, לבין אסכולה שאומרת שהספר המקורי לא רק שנגמר בצורה לא פסימית, הוא נגמר בהתעלות נפש גדולה ובתקווה עצומה, שהנה הנה חוזרים ומקימים ומחדשים את, מחזירים מטרה ליושנה, היינו קוראים לזה, כן? את שושלת בית דוד וכדומה. ואני עוד אדבר על זה גם קצת בשיעור האחרון. עכשיו, עוד מילה אחת שאני עושה את זה ככה בתור סוגריים, כן? 60 שניות על. אני שם את זה בצד, חומר למחשבה מעניין. תשימו לב, כי אני מרגיש שאני חייב לכם את זה גם על רקע האסטרקון הזה. ישנה שאלה, עד כמה הצליח יהושיהו לגייס את האוכלוסייה לרפורמה? או, אם תרצו, הקבוצה שהייתה מסביב ליהושיהו, הרי אנחנו לא תמימים שחושבים שהילד בן 8 ארגן את כל העניין הזה. אז הקבוצה הזו, שהצליחה להשתלט, עלתה לשלטון, היא עלתה לשלטון, אולי לא ברגע הראשון, אבל היא בסופו של דבר השתלטה. הקבוצה הדיוטרונומיסטית, שחזרה והשתלטה, אחרי, אולי אם אפשר לקרוא לזה כך, 57 שנה. איך, האם באמת היא מייצגת את כל האוכלוסייה? כמה מהאוכלוסייה? אנחנו לא יודעים את זה. אין לנו שום מושג. אפשר לומר רק שלפי התוצאה, בוודאי שלא. כי ברגע שיהושיהו נהרג ונכו הסיר את החזיהו, את יואחז, ושם את יהויקים וכו' וכו', יהודה חזרה לסורה. אבל אנחנו רואים אולי ניסיון דרך הספר, דרך החוק, לגייס אוכלוסיות רחבות למהלך הזה. וזה מעניין, ויש לזה ויכוח מאוד גדול, תכף אני אומר לכם מדוע, האם יש כאן עניין של חקיקה חברתית מוקדמת? תראו, בספר דברים, אתם קוראים דברים מאוד מעניינים שמופיעים כאן לראשונה. אתם רואים שמדברים כי יהיה ואין אביון מאחד אחיך, באחד שעריך, בארצך, שעודנה, וכו' וכו', כן? לא תקפוץ את ידך מאחיך האביון, כן? ואחר כך לא תעשוק שכיר, אני, צריך להגיד, לשלוח את זה לירושלים היום גם כן, לא תעשוק שכיר, אני ואביון מאחיך, או מגרך אשר בארצך או בשעריך, ביומו תיתן שכרו ולא תבוא עליו השמש, כי אני הוא, לא תתן משפט גר יתום, לא תחבול בגד אלמנה, וכו' וכו'. האם יש כאן ניסיון בחקיקה חברתית להרחיב את המעגלים שתומכים בשלטון ובקבוצה? יש כאלה שאומרים כן, יש כאלה שאומרים שלא. למה לא? כי אומרים שרואים את זה באותו זמן גם מחוץ לדברים דומים לזה, למשל באשור, מחוץ לארץ ישראל. ואם קורה, אם זה ישנו באשור, אז זה חלק מההשפעה האשורית במאה השביעית על יהודה. כלומר, יש ויכוח על העניין הזה, אבל צריך לזכור את זה. עכשיו, הדבר הזה בא לידי ביטוי דרמטי מעין כמוהו, באותו אוסטרקון שנתגלה במצד חשביהו. שם, חוף הים ליד פלמחים. מה כתוב באוסטרקון הזה? תקשיבו, זו תלונה של פועל. פועל כותב תלונה. למה הוא מתלונן? גנבו לו סמלה. וישמע, אדוני השר, את דבר עבדו. עבדך, קוצר היה עבדך. בחצר הסם,
ויקצור עבדך, ויחל, ויסם כימים. לפני שבתו, כאשר קילה עבדך את קצירו, ויסם כימים, ויבוא הושעיהו בן שובי, ויקח את בגד עבדך. כאשר קיליתי את קצירי ימים, לקח הושעיהו את בגד עבדך. וכל אחי יענו לי, כלומר כולם יעידו לטובתי, אחי הקוצרים איתי בחום השמש. אחי יענו לי אמן, ניקיתי מהשם, השב נא את בגדי. זה מאוד מעניין, כי מה שאנחנו רואים כאן זה דבר כזה. קודם כל, איזה מסכן אחד מבין שהדרך לעשות את זה, זה בתלונה כתובה. בתלונה כתובה, הוא כותב מכתב למפקד. הוא כותב מכתב למפקד, נציב קבילות החיילים, הפועלים. ודבר שני, יש כאן מקרה שאיזה מסכן אחד מתלונן על מישהו שמעליו מול אחד שהוא עוד יותר גבוה. וזאת נקודה מעניינת ומפתיעה. שוב, אני חוזר ואומר, יכול להיות שהיא לא מיוחדת רק ליהודה במאה השביעית, אבל זה משהו שמתרחש בכל המרחב, וביהודה מרגישים את זה גם כן, שהוא חדש, נאמר, ושהוא לא בדיוק כהלכות המזרח הקדום. כי במזרח הקדום הקלאסי אין מקום לאיזה מסכן אחד כזה לקום ולהתחיל לספר סיפור שגנבו לו שמלה. טוב, מתוך ה-60 שניות האלה, בצד קצת שעשיתי לכם על העניין הזה, עם כל סימני השאלה, אני חוזר עכשיו אל סיפור ההיסטוריה, על פי חוקי ספר דברים והאידיאולוגיה של ימי הושיהו, שאנחנו רואים אותו כאן, על אחד מהויטראז'ים באירופה. ובכן, אני עכשיו, וכאן זה קטע שאני רוצה לעשות סיכום לדברים שכבר אמרתי לכם. שההיסטוריה נכתבת כפלטפורמה אידיאולוגית לאידיאולוגיה שלה בסוף המאה השביעית, כולל ההשקפות הטריטוריאליות שלה, אז זה ברור שמשחק כאן עבר והווה. כלומר, אי אפשר בכלל לחשוב, תמיד מי שחושב שאפשר לקרוא את זה בלי לראות את זה כחלק מהמהלך הגדול של הקבוצה הזאת ששלטה ביהודה בסוף המאה השביעית ויצרה את החיבור הזה. ואני משתמש במושג עבר והווה, אני לוקח את זה מידידי הטוב נדב נאמן, שכתב ספר יוצא מן הכלל, שנקרא העבר המכונן את ההווה. אז אני לוקח את הביטוי הזה ממנו. עבר והווה, כיבוש. נלך עקב בצד אגודל. ובכן, הכיבוש, כמו שאמרתי לכם, כיוון שהארכיאולוגיה מראה שלא היה כיבוש, כמו שמתואר בספר יהושע, וכיוון שרואים את החזק מאוד את כל האידיאולוגיה הדויטרונומיסטית בתוך העניין הזה, צריך לשאול, האם הכיבוש איננו כיבוש בעתיד? כאן, על רקע דלתות הברונזה של הבפטיסטריום של פירנצה, כן? של נפילת חומות יריחו. אפשר לשאול את עצמנו, האם כל תיאור הכיבוש הוא לא, ובאזורים שבהם הוא מתרחש, האם הוא לא ניסיון לנחס את כל הטריטוריות של ישראל ויהודה יחד, בסיאן, תחת מלכות יאשיהו. כלומר, שמדובר כאן בעצם בכיבוש טובי, יותר מאשר באיזה תיאור של משהו שהתרחש בעבר. עבר והווה, חטא עונש צעקה וישועה בספר שופטים, על רקע ידידתנו יעל. ובכן, גם זה צריך להבין, על רקע מה שמנסה לומר המחברים בסוף המאה השביעית. כל ספר שופטים הוא כל כולו סייקל, מחזוריות של חטא עונש צעקה וישועה, שבסופו של דבר מובילה רק על פסוק אחד, שהוא כל כולו של העניין. בימים ההם אין מלך בישראל, איש הישר עיניו יעשה. כלומר, זה מוביל למלכות דוד. ומי הוא דוד החדש? יאשיהו. עבר והווה, דוד החדש, יאשיהו ככובש. האם לא מתכוונים, החיבור הזה, יאשיהו, והחיבור וההתרפקות על הממלכה המאוחדת ועל ימי דוד, האם זה לא בא גם כן, והאמירה הזאת המוסווית שם, גבירותיי ורבותיי, אומרים המחברים לאנשי יהודה, כן, בואו איתנו באידיאולוגיה שלנו, מאחורי מלכנו זה יאשיהו, הצדיק הגמור ביותר ממלכי בית דוד, ונוכל לשחזר את ממלכתו של דוד ואת ימי הזוהר הגדולים שלנו, כל זה עוד נכון לנו בעתיד. בואו איתנו למהלך הזה. עבר והווה, ממלכת הזוהר. אני לא אקרא לכם את כל הקטע הזה, כי הזמן קצת רץ, אבל בואו תראו רק כך. וישב יהודה, בסוף אני קורא לכם,
וישראל לבטח, איש תחת גפנו ותחת תאנתו, מדן ועד באר שבע, כל ימי שלמה. כלומר, שלמה על חלק מהדברים מגונה על ידי הדוטרונומיסט, כמו שכבר אמרנו בשבוע שעבר, ועל דברים אחרים לא. כלומר, החוכמה איננה מגונה, והקמת המקדש איננו מגונה. והלום הזה של ימי שלמה איננו מגונה. מדן ועד באר שבע, כלומר, מן העיר הצפונית ביותר של ממלכת ישראל העבודה, ועד העיר הדרומית ביותר של ממלכת יהודה הקיימת. אלה הם השאיפות הטריטוריאליות של ימי יאשיהו על כל ישראל. זהו הרעיון הפן-ישראלי המושלם של המאה השביעית על כל הטריטוריות. האמירה הזו שכל מי שחי והוא ישראלי בטריטוריות האלה צריך לעבוד את אלוהי ישראל בירושלים תחת מלך בית דוד, ומי שלא ישראלי, אם תרצו, אפשר לגייר אותו. וראו את מעשי הגבעונים. עבר והווה, ממלכת הצפון ותעוף בית אל, אני מקצר בכך. יש עוד דבר אחד מאוד מעניין ומאוד חשוב, ואני חושב שאני אקדיש את סוף ההרצאה לעניין הזה, ואז נעצור, בערך כמה? 13 דקות. ובכן, עבר והווה, הפלישתים כאויב. עכשיו, הפלישתים מעניינים אותי כרגע כשלג דשתקד. אבל הם מעניינים אותי מאוד כשאני קורא את הסיפורים האלה קריאה קצת חתרנית. מה מנסים לומר כאן בסיפורים על הפלישתים? למה זה חשוב? כי הפלישתים, עכשיו אני חוזר את כל המעגל וסוגר, הפלישתים, על פי השקפה של המקרא, הם סוג של יוונים. וצריך לשאול את השאלה, מה מנסים להגיד כאן? בעניין הזה שמתארים את, אם תרצו אותו, אויבי ישראל, במידה מסוימת כיוונים. מה יש לישראל איתם? מה מסמן העניין הזה? ובכן, בואו יש כאן כמה דברים שיפתיעו אתכם. כן, קודם כל, אני לא רוצה להיכנס עכשיו לתולדות הפלישתים, אבל אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, זה לא הזמן ולא המקום כמובן. אני אומר לכם רק דבר אחד, שימו לב, זאת תמונה מהקיר של מקדש המון בקרנק, במצרים העליונה, וציור כדי לעשות את הדברים ברורים. אותה תמונה בציור, כן? הקרב הימי שמנהל בשנת 1175 לפני הספירה, רמסס השלישי מלך מצרים הגדול, כנגד גויי הים שפלשו אל חוף הדלטה, כנראה. מה שחשוב כאן, שאנחנו רואים איך הם נראים, כל גויי הים האלה. וצריך להסתכל, כתבתי לכם כאן, יש לשים לב לשריון הלוחמים. אנחנו רואים איך נראה לוחם פלישתי, גם פלישתי, הפלישתים נזכרים כאן בכתובות. לוחם גויי ים, בתוכם הפלישתים, במאה ה-12 לפני הספירה. כך הם נראים, יש כאן כל מיני פרטים, אני לא אכנס לפרטים עכשיו. ואנחנו רואים את זה גם מהתמונה היפה של כלי הלוחמים ממיקנה. במיקנה שביוון התגלה הכלי הזה שמוצג היום במוזיאון הלאומי באתונה, ואתם רואים, הוא כלי מאוד מפורסם, יש שם חבורה של לוחמים, הוא מהמאה ה-12. כלומר, מן הזמן שלפי הטקסטים, גויי הים התיישבו, באו מהעולם של העולם האגאי, והתיישבו בחוף של ארץ ישראל. ואתם רואים את הלוחמים האלה, רואים איך הם לבושים, ממה עשוי השריון, אין כאן למשל מתכת בכלל, זה שריון מאור, שימו לב אל הכובע, כן, אל מצנפת המלחמה, ומה הם מחזיקים בידיים. והשאלה, האם זה תואם את מה שאנחנו קוראים למטה? יש לנו תיאור של לוחם פלישתי במקרא. ויצא איש הביניים ממחנות פלישתים, גוליית שמו, מגת, גובהו שש אמות, וזרת, וחובה נחושת על ראשו, משריון קסקסים הוא לבוש, ומשקל השריון 5,000 שקלים נחושת, ומצחת נחושת על רגליו, וחידון נחושת בין כתפיו, ועץ חניתו כמנור אורגין, ולהבת חניתו 600 שקלים ברזל, ונושא הצינה הולך לפניו, נושא המגן הולך לפניו, יש לו איזה שרת שהולך איתו, סוחב לו את המגן אל הקרב. כל התיאור הזה לא דומה בכלל, לא מתאים בשום כלום, לתיאורים של לוחמים יוונים בעולם האגאי של סוף האלף השני. לא למה שאנחנו רואים על הקיר של מקדש המון בנטבו, ולא מה שאתם רואים כאן למעלה, כלי הלוחמים ממקנה. כל אחד מכלי הנשק והשריון של גוליית, שמסתכלים עליו על רקע
התפתחות הנשק בעולם היווני, מתאים לתקופות שונות, אבל כמכלול הוא לא יכול להיות לפני הופעת האופלית. אנחנו מתארים לנו כאן הופלית יווני. כלומר, לוחם כבד יווני שמופיע הופלית. לוחם כבד יווני שמופיע בסוף המאה השביעית, לפני הספירה. כלומר, במהלך המאה השביעית. כלומר, קרוב מאוד לימי יאשיהו. כלומר, אם אנחנו חושבים על שכירי חרב יוונים שמשרתים בצבא מצרים, והם כוח המחץ של הצבא המצרי, אלה הם החבר'ה שיהודה פוגשת. בהקשר ליושיהו, בהקשר לשפלה, אלה הם החבר'ה שהם רואים מסתובבים שם במצד חשביהו, אותו מצד חשביהו שגם איזה מסכן אחד מיהודה עובד שם בשדה. אלה האנשים שהם רואים, והם מתארים כאן הופלית יווני. לא היה המכלול השלם הזה. עכשיו, זה ברור, כאן יש שאלות אחדות. מה שאני אומר לכם כאן, איננו אומר, כמו שתראו עוד דקה, איננו אומר שזו מסורת שנתחברה במאה השביעית, שהיא לא קודמת. אבל בצורה שזה מוצג, זה ברור שאנחנו בתיאור גוליית והקרב הזה עם דוד, אנחנו במאה השביעית, רבותיי, זה ברור. שימו לב גם ללשון הזאת, מי כותב ככה? רק הדויטרונומוס כותב ככה. וילך הפלישתי הולך וקרב את דוד, והאיש נושא הצינה לפניו, והבית הפלישתי ויראה את דוד ויבזהו. ויאמר הפלישתי את דוד, החלב אנוכי, כי אתה בא אליי במקלות. ויקלל הפלישתי את דוד באלוהיו. ויאמר הפלישתי את דוד, לך אליי, תנאי בשרך לעוף השמיים ולבהמת השדה. עכשיו שימו לב. ויאמר דוד אל הפלישתי, אתם מכירים את זה. אתה בא אליי בחרב ובחנית ובחידון, ואנוכי בא אליך בשם אדוני צבאות, אלוהי מערכות ישראל אשר חרפת. אין אמירה יותר דויטרונומיסטית מזו. אתה בא אליי עם כל הנשק, אני לא צריך את כל זה. אני בא בשם אלוהי ישראל. וזה מספיק. ותכף תראה מה יקרה לך. ואכן קרה. אז בואו רגע נקרוך את זה יחד. אתם רואים, הבאתי לכם כאן למטה, כהמשך לתמונה הקודמת, כן? בואו תסתכלו עוד דקה אחת, סליחה. הכלי, ככה נראים לוחמים יוונים במאה ה-12, אוקיי? וככה נראים לוחמים יוונים בתקופה קרובה יותר לימי המחבר. וכאן אתם רואים את גוליית. אם אתם יכולים להסתכל על עוד מרחוק את הפרטים, שימו לב, את פרטי הפרטים של המגן ושל מצחת הנחושת והכובע והחרב והחנית וכל השאר, ככה נראים אופליטים, ככה הם נלחמים בצורה כזו, וגם הם יכולים להוציא אחד לקרב ביניים. אם אתם מחברים את זה עם הלשון הדויטרונומיסטית, זה ברור שכמו שזה מונח לפנינו, זה מייצג דבר שקשור ביהודה של המאה השביעית. ודוד זה שעומד מול גוליאת ואומר לו, אתה בא אליי בחרב ובחנית וזה, ואני בא לך בשם אלוהי ישראל, צריך לשאול האם לא עומד מאחוריו יאשיהו מול המצרים של המאה השביעית. צריך לשאול את זה. ואם אתם רוצים סופית לראות, שאני אנסה לשכנע אתכם, כשמדברים בטקסטים של המאה השביעית, צריך לשאול את השאלה הבאה, מתי יכול להיות טקסט מקראי מושפע מן הספרות ההומרית? כי שלא יהיה לכם שום ספק, הסיפור הזה של דוד וגוליאת הוא סיפור הומרי, על רקע הומרי. יש בו את כל המאפיינים של סיפורים הומריים. קרב הביניים שמכריע מערכה, אני מזכיר לכם כאן את פריס ומנלאוס באיליאדה, את הקטור ואייקס. למטה אתם רואים תיאורים על כלים של אדום השחור ביאן, של הקטור ואייקס מצד שמאל בקרב הביניים, שמכריע את המלחמה, אמור להכריע את המלחמה. בפריס ומנלאוס מצד ימין. שריונו של אכילס, תסתכלו בשמאל מה הומר אומר על שריונו של אכילס, כן? אני לא אקרא לכם את זה כי הזמן קצר, מצד שמאל, זה לקוח מתוך האיליאדה. שריונו של אכילס, היה לי קל יותר להוריד את זה באנגלית מאשר בעברית, אבל יש גם התרגומים הרי. שריונו של אכילס הוא שריון של לוחם יווני מהסוג הזה שאנחנו מדברים עליו, דומה מאוד. וגם כל הז'אנר, שימו לב לז'אנר, אם לוקחים את הסיפורים האלה של האיליאדה, של פריס ומנלאוס, הקטור ואייקס, מה הז'אנר? יש גיבור אחד שמישהו קם
קורא לו לצאת אליו למערכה. יש איזה בריון אחד שיוצא החוצה, וקורא לגיבור לצאת אליו. ואז, ששומעים את זה, אנשי הגיבור נתקפים בפאניקה. מה יקרה? כי איזה מפלצת עומדת מולם. יש תמונה נהדרת בסרט אכילס, שהיה עכשיו לא מזמן, כטרויה, כן, שרואים בו את ברד פיט כאכילס, כן? יש שם תמונה נפלאה של הדבר הזה, אם רוצים להסתכל מה הוליווד חושבת. אבל התמונה היא תמונה חזקה מאוד, יוצא איזה מפלצת אחד, משוגע אחד, מהקרא, שם ענק אחד, ומתחיל לעומד שם ומאיים, וכולם מתקפים בפאניקה, חוץ מה עד שמגיע אכילס, וניגש אליו. הגיבור מקבל עליו את ההתמודדות, ואז יש תיאור של השריון והלוחמים, ואז יש נאומי החמים, ואז הקרב מתחיל, המפלצת מובסת. זאת אומרת, כל הז'אנר כאן הוא ז'אנר אומרי. ונשאלת השאלה, מתי יכול להיכנס ז'אנר אומרי לטקסט המקראי? לא לפני שנת 700, בוודאי, וגם אז לא סביר. הומר עצמו כותב בערך בזמן הזה, יש ויכוחים, אני לא אכנס איתכם כאן עכשיו לכל השאלות הגדולות האלה, אבל הומר עצמו, הומרוס, זה בתקופה קרובה מאוד לתקופה הזו. אבל אז זה לא מספיק. מתי כל הסיפורים האלה יכולים להגיע לארץ ישראל? ולפי דעתי, הסיפורים האלה לא יכולים להגיע לארץ ישראל, אלא אם היוונים שמגיעים למצרים, ולכן שמתי לזה דגש בהכן, להוביל אתכם הנה, אלא אם היוונים שמגיעים למצרים ומשרתים בצבאה ומגיעים גם ליהודה, ויש כאלה המהדרין, שטוענים על סמך דברים שאין לי זמן להתעסק איתם כאן היום, בוודאי, שהיו אפילו חיילים שכירים יוונים בצבא יהודה. שהיו אפילו חיילים שכירים יוונים בצבא יהודה. כלומר, הם הכירו את התופעה הזו. אפשר לפקפק באמירה האחרונה. אולי, או כן או לא. אני קראתי לא מזמן, אני אמליץ לכם ספר נפלא, שכתב אקדמאי, פרופסור בקורנל, אם אני זוכר נכון, שנקרא Mercenaries of the Gods, ממוארז, חיילים שכירים של, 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 של האלוהויות. Memoirs of a Greek soldier in the service of Judah and Egypt. הוא כותב בגוף ראשון. זונות של לוחם יווני בשירות יהודה ומצרים. אני מאוד ממליץ לכם, כי הבן אדם יודע מה שהוא כותב והוא מאוד חכם. אז הוא מתאר שם אחד הקטעים החזקים שהוא מתאר, זה הוא מתאר, אומר, הוא יושב פה במצרים בדלטה, הוא כבר איש זקן, והוא כותב את הזיכרונות שלו. ואז הוא אומר, התחלתי בזה שבאתי ממילטוס והלכתי ליהודה. והייתי חייל שכיר אצל אחד, היה שם אחד יושיהו. אבל מה? אלה משוגעים. אז ברחתי משם. אני במילטוס, זוכר מהבית, יש מקדש להרה, יש מקדש לאתנה, יש מקדש לפה ולארטמיס, הכל בסדר, לא משתגעים. ואלה התחילו להשתגע, שוברים והורסים ומנצים ועשו רק אלוהים אחד. מה זה? ברחתי. אני אמליץ לכם על הספר, ספר מאוד מעניין. ובכן, אם אני קורא עכשיו יחד את הכל, אם אני קורא יחד את הכל, בואו תנו לי, אני כבר מסיים. אם אני קורא יחד את הכל, כאן, אני מקבל, גם אם אני קורא יחד, את השפה הדו-אוטרונומיסטית, את התיאור של השריון, כן, ואת הז'אנר ההומרי, זה ברור שאני נמצא במאה השביעית לפני הספירה. ולמרות שיכול מאוד להיות, יכול מאוד להיות, שהסיפור הוא סיפור קדום. שימו לב כאן בשמואל ב' כ"א 19, ותהי עוד המלחמה בגוב עם פלישתים. ויך אל חנן בן יערי הורגים בית הלחמי את גוליית הגיתי ועץ חניתו כמנור הורגים. וואו, זה בכלל לא דוד. הטקסט מספר מישהו אחר. אז היו כל מיני ניסיונות להרמוניזציה. כן, שדוד זה שם מלכותי, והשם שלו היה בעצם אלחנן, וכל מיני סיפורים כאלה. הרבה יותר פשוט לומר, שהיה סיפור קדום, שהסתובב ביהודה, שהוא בא אולי באמת מזיכרונות מאוד עמומים של מעשי גבורה בשלב ההירואי, כן, המוקדם מאוד של השושלת, ואחר כך הלבישו את כל הדבר הזה בלבוש דודי, ולבוש יושיאני, אם תרצו, על רקע העימות עם מצרים. על רקע העימות עם מצרים, כשמצרים, מי מייצג אותה? יותר טוב מכל דבר אחד, אחר, הלוחמים השכירים היוונים, האופליטים שיהודה פוגשת בעימות עם מצרים. עוד, אני רוצה לקרוא את זה יחד ולסיים את זה כאן, אז תנו לי עוד שתי דקות.
אני רק רוצה להזכיר לכם, לא יותר מזה, שעבר והווה כזה אפשר לראות גם בתורה. אנחנו כאן את התורה עזבנו מזמן, במובן של הטקסט המקראי של בראשית ושל שמות, אבל אני מזכיר לכם שאני הגעתי אתכם למסקנה, ניסיתי לשכנע אתכם שהטקסט המרכזי בספר בראשית, היהודאי, הדרומי, זה שוולהאוזן ואחרים קראו לו ג'יי, הוא גם כן מייצג משהו מאוד קרוב לדויטרונומיזם, ואולי אפילו בין אותו זמן, והרבה מהחוקרים הגרמנים לפחות מסכימים היום עם הדבר הזה, ואומרים את זה בצורה ברורה. אז גם שם רואים את אותה אידיאולוגיה. יהודה כמרכז העולם, עליונה על כל שכניה, אברהם הדרומי הוא אב האומה, ביזוי של כל מה שמסביב מול יהודה כמרכז העולם. כביכול בסיפור שמתחיל כבר בימי ראשית האומה, וכמובן צריך לשאול את עצמנו, עבר והווה בתורה, האם האיום המצרים, האם כל סיפור יציאת מצרים, שגם הוא בוודאי סיפור קדום. אי אפשר להניח שהוא הומצא במאה השביעית. אבל האם בצורה שהוא מסופר, הוא לא מסופר כך שיבינו אותו כמו שרוצה המחבר שיבינו אותו, כאיזה מין חזרה למצב שהיה ומתחבר שוב אל ימיו של המחבר. ובכן, אני אגיע איתכם בפגישה האחרונה, אני חייב לכם שלוש שקופיות מההרצאה של היום, אז עכשיו אנחנו עצרנו במקום הנכון. גבירותיי ורבותיי, בפגישה האחרונה, חורבן ותחייה, אחרית ימי ממלכת יהודה ושיבת ציון. תודה רבה.